אז איך כמעט סיימתי את הטיול שלי בכלא סינגפורי על חוק שלא ידעתי שקיים בכלל? אז טסתי במיוחד למזרח בשביל שתי הופעות, אחת בבנקוק ואחת בסינגפור, של להקת הבנים שאני הכי אוהבת בעולם. אני לא יודעת אם אתם מכירים, ביג תמרש, להקת הבנים שאני מעריצה מגיל 14, הייתי בהמון הופעות שלהם בארצות הברית, באירופה, וטסתי במיוחד לבנקוק ולסינגפור לשתי הופעות. וכמו בכל הופעה שלהם שהייתי בה, בין אם זה לוס אנג'לס, ניו יורק, גרמניה, פולין, תמיד אני לוקחת איתי דגל ישראל להופעה בתיק, ככה להניף לאיזה דקה שתיים, להתגאות בזה שבאתי כל הדרך מישראל בשבילם. והאמת שהפעם הייתה לזה גם מטרה מיוחדת בהופעות האלה. והשנה האחרונה, אחד מחברי הלהקה, ג'יימס מסלו, יהודי, מקדיש את חשבונות הסושיאל שלו בשביל לעשות הסברה בשבילנו, הוא פרו-ישראלי ברמות. אמרתי, אני אניף דגל ישראל בהופעות האלה, אני אעשה לו ככה טוב על הלב, גם הייתי שורה ראשונה, אמרתי, אני אעשה את זה מולו, שיהיה לו ככה כיף. באמת בסינגפור, בערך באמצע לקראת סוף ההופעה, ג'יימס היה קרוב אליי, הייתי שורה ראשונה, הוצאתי את הדגל מהתיק בגאווה, הנפתי אותו למשהו כמו 5-6 שניות, עד שאחד המאבטחים סימן בידי תורידי. אמרתי, אוקיי, אני אכבד, כנראה זה נגד המדיניות שלהם, לא ידעתי את זה, הכנסתי לתיק, שלא יחשבו שבאתי לעשות פרובוקציה או משהו, חשבתי שזה נגמר בזה. עד שאחרי איזה שיר אחד או שניים, פתאום אני קולטת שיש מאחורי 3 מאבטחים, שאומרים לי שאני צריכה להתפנות עכשיו מהאולם. אמרו לי, זה בגלל שיש לך דגל ישראל עלייך. אוקיי, אין בעיה, אתם רוצים, תיקחו אותו, אני אבוא לקחת אותו בסוף ההופעה, אני לא אניף אותו עוד פעם, לא ידעתי שאסור. ואז הם אמרו לי, צריכה לבוא איתנו עכשיו, יחד עם כל הדברים שלך, עם התיק שלך, אל תשאירי שום דבר מאחור, את באה איתנו. השומר ראש האישי של ביג תמרש כבר די מזהה אותי, די מכיר אותי, הוא קלט את הסיטואציה מרחוק, והתלווה אלינו לצאת מהאולם. לקחו אותי לאיזה חדר קטן כזה, אף אחד לא אמר לי מי הוא, לא הציגו את עצמם, לא כלום, פשוט התחילו להגיד לי שאני לא מבינה עד כמה המעשה שלי חמור, ואיזה השלכות קשות עלולות להיות למעשה שעשיתי. מזכירה לכם שהמאבטחים של האולם הם היו מקומיים, סינגפורים, ואני הייתי שם, ביחד עם השומר ראש האישי של הלהקה שפשוט בא לשם לעזור לי. והוא מתחיל להגיד להם, תקשיבו חבר'ה, היא לא ידעה, היא תיירת, היא הגיעה לכאן לפני יומיים, כאילו הכל בסדר, אם אתם רוצים תיקחו את הדגל, תחרימו אותו, אני אמרתי שאני מצטערת, לא ידעתי שזה נגד הנהלים. עברתי בדיקה ביטחונית בכניסה לאולם, ראו שיש לי דגל בתיק, אף אחד לא אמר לי כלום. אז הם הבטיחו לשומר ראש האישי שלהם שהם מחליטים לא לערב משטרה, בגלל שאני תיירת, וכנראה לא הכרתי את החוק, יש חוק סינגפורי שאוסר על הנפת דגלים בכל מיני אירועים, אסור לעשות את זה, לא ידעתי על זה, ביקשתי סליחה מלא פעמים. הבטיחו לשומר ראש האישי שלהם שיחזירו אותי להופעה, ואני רק צריכה לעלות איתם למשרד. אז הלכתי למשרד עם 3 מהמאבטחים, אמרו לי בדיוק איפה לשים את הדגל, באיזה ארון, באיזה מגירה, הם ממש לא רצו לגעת בדגל, זה היה נראה כאילו מגעיל אותם לגעת בדגל ישראל. היה נראה לי קצת מוזר והזוי, אבל אמרתי, בסדר, אני לא מתווכח, איתם שמתי איפה שהם ביקשו. ביקשו ממני את הפרטים שלי, ביקשו ממני שם, שם משפחה, טלפון וכתובת של המלון שאני נמצאת בו. עכשיו, אני כאילו אמרתי, טוב, אני אביא להם, לא מתווכח, איתם אמרו שהם באים לקראתי ולא מערבים משטרה, נתתי להם את כל מה שהם ביקשו. ואז הם אומרים לי שאומנם הם הבטיחו להחזיר אותי לאולם, אבל הם צריכים לעשות משהו לפני זה. צריכים לבדוק שאין עליי איזשהו כלי נשק, כי זה נראה כאילו באתי לעשות פיגוע או איזשהו אירוע טרור באולם. תבינו, הייתי עם דגל ישראל, לא הייתי עם נשק, לא הייתי עם סכין, לא הייתי עם אקדח, לא הייתי עם איזה אולר. תפסו אותי עם דגל ישראל. והתייחסו אליי כאילו אני אחרונת העבריינים, באמת, ברמה כזאת, ככה אני הרגשתי. הם לקחו את התיק שלי, הפכו את התיק שלי על הרצפה במשרד, והתחילו להסתכל על כל דבר שהיה לי בתיק. עכשיו, לא היה לי מלא דברים בתיק, כאילו, באתי להופעה, התחילו להסתכל וזה, ואז הם אמרו לי, בסדר, אנחנו נשחרר אותך, הדגל נשאר פה, אחרי ההופעה תחזרי, תקחי את הדגל, תארזי את כל הדברים שלך בחזרה לתיק, אחרי שהם העיפו לי את הכל על הרצפה, תחזרי לאולם. לאולם בלי הדגל, וזה היה נראה כאילו הכל בסדר. אחרי 2 או 3 שירים מאז שחזרתי לאולם, פתאום אני קולטת שעומדים מאחוריי שוב 3 מאבטחים. עכשיו היה חושך, בדיוק היה נגמר איזה שיר, לא הבנתי מה קורה סביבי, אמרו לי, את עכשיו צריכה לבוא. הוציאו אותי באופן די כוחני מהאולם, חברה שלי שעמדה לידי, באה איתי, והוציאו אותי ממש ממש בזריזות לפני בערך שנדלק האור שם. אנשים לא ממש ראו מה קרה, בדיעבד אני מבין. ג'יימס, אחד מחברי הלהקה שאמרתי לכם שהוא יהודי ופרו-ישראלי, קלט שפתאום אני לא שם, כי הייתי בשורה הראשונה והייתי נורא בולטת. אמרו לי שהוא היה נראה ממש מודאג ולא הבין למה אני כבר לא באולם, זה מהודעות שקיבלתי מבנות אחרי הופעה. הגיעה מישהי שלא הבנתי באותם רגעים אם היא שוטרת, מה קורה איתה, גם אף אחד לא הציג לי את עצמו, לא ידעתי מה קורה, שהתחילה לצרוח עליי, אבל לצרוח עליי בחדר אחר, מחוץ להופעה. את לא מבינה מה עשית, את לא מבינה בכלל מה ההשלכות של המעשים שעשית, את יכולה לסיים היום בתא מעצר סינגפורי על המעשה החמור הזה, את פגעת ברגשות המוסלמים והמלזים שכרגע משתתפים באירוע הזה. עכשיו אני רוצה רגע להעביר משהו, סינגפור היא לא מדינה מוסלמית, אני לא כזאת שתרים דגל ישראל במדינה מוסלמית ותסכן את החיים שלה או משהו כזה. סינגפור יש בה בערך 15% מוסלמים, יש בה רוב של נוצרים ושל בודהיסטים. לא בחרתי להניף דגל ישראל במדינה מוסלמית, שיהיה בו. והיא לא מפסיקה לצרוח עליי, אבל באמת לצרוח עליי. אני לא זוכרת הפעם האחרונה לצרוח עליי ככה, אולי זה היה בטירונות בצבא או משהו כזה. ותוך כדי שאני כבר מתחילה לפתח התקף חרדה, החברה שלי לידי מנסה להגיד לה, תקשיבי, לא ידע, לא ידענו, לא ידענו שאסור, אף אחד לא אמר לנו בבדיקה הביטחונית בכניסה לאולם שאסור להיכנס בכלל עם דגל, זה לא עניין אותה. תוך כדי שצורחים עליי וזה, מובילים אותי לאיזה חדר אחר. אז קורה משהו שבדיעבד, אחרי שעשיתי בירורים עם סינגפורים, עם מקומיים, הבנתי שזה כבר היה משהו אישי נגדי. מעניין, אולי בגלל הדגל הספציפי שהבאת. אמרו לי לרדת על הברכיים. להחזיק את הדגל, הוציאו לי את הדגל בחזרה, אמרו לי תחזיקי את הדגל, אני על הברכיים, חברה שלי עומדת לידי, גם לא מבינה מה קורה, אומרים לי אנחנו צריכים לקחת תמונות שלך עם הדגל, זה הוכחות למשטרה הסינגפורית על מה שעשית. בדיעבד אני מבינה שהפעם השנייה שהוציאו אותי זה כבר היה לא מה שהיה אמור להיות, אם הייתי מניפה לצורך העניין דגל מלזיה או דגל פלסטין או איזשהו דגל אחר במקרה, זה היה אישית. כי זה היה דגל ישראל. ראו כל כך הרבה דברים גם, והכל היה כזה בלחץ ובסטרס, שאני מבינה בדיעבד שכאילו הם עשו ממני צחוק. הם פשוט עשו ממני בדיחה. היו 2 מתוך 8 מאבטחים, שממש תוך כדי הסיטואציה שאני על הברכיים עם הדגל ומצלמים אותי, שהם הסריטו בצד מהאייפונים שלהם. הם פשוט
צחקו עליי. אחרי בירורים הבנתי שהמשטרה היא הרבה יותר קלה במקרים כאלה, עם תיירים שלא מכירים את החוקים האזויים שיש בסינגפור. בכל זאת, כנראה הייתה טעות שלי ופשלה שלי, שלא בדקתי את כל רשימת החוקים האזויים שיש בסינגפור, ובאמת יש חוקים אזויים בסינגפור, ולא ידעתי שאסור להניף דגל, אבל אני מצד שני הייתי בסיטואציה מפחידה ברמות. במדינה זרה, שבה איזה 8 אנשים במקביל עומדים סביבי וצועקים עליי שאני הולכת לסיים בכלא. על מה שעשיתי. אחרי שצילמו אותי עם הדגל, כשאני על הרצפה, על הברכיים, מחזיקה את הדגל, שוב ממני את הפספורט שלי. למזלי הרב, לא הייתי עם הפספורט, וממש אמרתי, אם אתם יכולים להסתכל בתיק, אני בלי פספורט, הוא נשאר במלון בכספת. הם ביקשו ממני איזושהי תעודה מזהה, צילמו את הפרטים שלי, במקרה הייתה לי את התעודת זהות הפורטוגלית שלי, אמרתי, אוקיי, יותר טוב, אני אתן להם את הזהות הפורטוגלית שלי. וכמובן, לא נתנו לי לצאת משם, בלי הפחדות, שאם מוסלמית אחת שהייתה בהופעה, תתלונן למשטרה על מה שקרה. שוטרים יכולים לחכות לי במלון, שוטרים יכולים לחכות לי בהגירה ביציאה מהמדינה. התחילו להגיד לי, תשמעי, אולי כדאי לך לצאת כבר היום בלילה מסינגפור. ונוסיף לזה את זה שאמרו לי, כל עוד לא יצאת מסינגפור, אל תפרסמי ואל תדברי על מה שקרה פה. אסור לך לדבר על מה שקרה פה, אל תכתבי על זה בהודעות, אל תדברי על זה בשיחות טלפון, אל תפרסמי על זה בסושיאל, אל תפרסמי, כי אחרת את יודעת מה יקרה. כאילו במין איום כזה. אחד, אני מבינה שלא היו שם שוטרים. זה היה נטו מאבטחים מקומיים, שפשוט מהגחמה שלהם החליטו פשוט להתעלל בתיירת שלא מבינה את החוק ולא מכירה את החוק, יודעת שסינגפור זאת מדינת משטרה שלא כדאי להתעסק עם המשטרה. טוב, זה נגמר בזה, שהוציאו אותי מהאולם, אמרו לי, את לא יכולה לחזור. אני התעקשתי לחברה שלי, תחזרי לאולם, בבקשה, תעשתי תיעד לפה להופעה, תחזרי לראות את סוף ההופעה. אמרו לי, את free to go, אסור לך לחזור לאולם, מותר לך להסתובב פה בחוץ, אבל אסור לחזור לאולם. ואז באמת נגמרה הופעה אחרי איזה 10 דקות או רבע שעה מהרגע שחברה שלי חזרה לאולם, יצאה אליי. אמרנו, אוקיי, אין מה לעשות, קרה מה שקרה, בוא נראה מה אנחנו הולכות לעשות. אני כבר תהיתי אם לצאת באותו לילה מסינגפור, כי ממש הפחידו אותי. והיה מתוכנן להיות שבוע של טיול בסינגפור. צאתי גם עם טעם רע מההופעה, כי כבר אמרתי לעצמי, אין לי טעם לטייל פה, לא בא לי לטייל, לא בא לי לראות את המדינה, כאילו, מה זה הדבר הזה, מה זה המדינה הזאת, כאילו, מה עשו לי? בסך הכל הנפתי דגל בהופעה לחמש שניות, כאילו, אימא לב, מה קרה? ואז חזרנו למלון, שזה במקרה. המלון שחברה לקה ישנים בו, שבמקרה פגשנו אותם גם בשביל ההופעה, ככה, במקרה. פגשנו את ג'יימס במלון, והוא בא אלינו וחיבק אותי ועודד אותי, ואמר לי שברגע שזה קרה, הוא כבר התחיל להבין שזה בגלל הדגל, אז היה לו מאוד חשוב להבין ולבדוק את החוק בשבילי, ולראות שהכל בסדר ולא עשו לי משהו, כי אני יהודיה / ישראלית. הוא ממש דאג לי. זה חימם לי את הלב ברמות, אני חייבת לציין זה. מה זה לא מובן מאליו? בן אדם עם כל כך הרבה מעריצים, מופיע בכל העולם, מיליוני עוקבים, ממש היה לו אכפת ממני, חימם לי את הלב, הרגיע אותי גם ועודד אותי. ואז כזה התעוררנו בבוקר שאחרי, תהיתי אם להישאר בסינגפור, לצאת מסינגפור, כי נורא פחדתי שבאמת הולכים לחכות לי בהגירה, הולכים לחכות לי אולי במלון שוטרים, או הולך להיות איזה בלגן אחרי זה. אחרי בירורים הבנו שאני בסדר, ושלא ירבו את המשטרה, ועשו את זה כדי להפחיד אותי, וכדי לאיים עליי, וכדי להתעלל בי, כי אני תיירת שלא הכירה את החוק. חוויה רעה מאוד, בלשון המעטה. אני טיילתי בכמעט 40 מדינות בעולם. אף פעם לא קרה לי סיטואציה כזאת. קראו לי כל מיני סיטואציות מפחידות בטיולים, כי זה חלק מזה, זה חלק מלהיות בלוגרי טיולים, אבל סיטואציה כזאת מלחיצה, שגרמה לי לחשוב כאילו אני על סף של פיצוץ של תקרית דיפלומטית. באמת ככה הם אמרו לי. לא חשבתי שיקרה לי אי פעם. אני שמחה שזה נגמר רק בזה. אני שמחה שלא ירבו את המשטרה הסינגפורי. שמחה שאחרי יום וחצי, יומיים במלון נרגעתי, ועדיין טיילתי במדינה, כי אמרתי לעצמי, אני לא אשחיר מדינה שלמה בגלל כמה אנשים ספציפיים שהגחמה שלהם הייתה להתעלל בי כי אני ישראלית. בסופו של דבר כן נהניתי מסינגפור, אבל אני לא אשכח את החוויה הזאת. זאת הייתה חוויה שהוציא אותי מהטיול הזה עם טעם מאוד רע ועם טראומה. ואני הבן אדם האחרון, באמת האחרון, שיעשה לכם הפחדות של לטייל בעולם בתקופה של המלחמה. אני טיילתי מאז שהתחילה המלחמה ב7-8 מדינות שונות, ולא חוויתי חוויות כאלה בחיים שלי. אף פעם לא התביישתי להגיד שאני מישראל, אף פעם לא הסתרתי את הזהות שלי, ואז זה קרה. אז דברים קורים, אבל בסדר, אני מראש למעלה. זה לא ימנע ממני להמשיך לטייל בעולם ללא פחד. אני אמשיך לטייל בעולם, אני אמשיך להתגאות במדינה שבאתי ממנה, אני אמשיך להתגאות בזה שאני יהודיה, בזה שאני מישראל. אני יודעת שפשוט מדובר בקומץ של אנשים מאוד ספציפיים, דעות מאוד מסוימות, שבחרו להתעלל בי ולעשות ממני שעיר לעזאזל, רק בגלל המדינה שממנה הגעתי.